הפחדים שלך מתנגנים במקהלה של ילדים משקרים לי בעיניים סוגר עליי איזה יום של היגיון סוגר עליי. את אושרת פגשתי לפני כמה שנים בהופעה. שמעתי את הקול שלה ופשוט היא הדהימה אותי, נשבעתי בקול הזה ובנשמה שיוצאת ממנה. אני מאמין שכל מי שישמע אותה יעוף על זה, ואנחנו עובדים ביחד על שירים חדשים ומעניינים עם מוזיקה אתיופית, מוזיקה אפריקאית, משהו ישראלי מאוד. זה הולך לצאת מדהים. הקול שאושרת הוא תדר, זה חודר ללב, זה קול כזה שנכנס והולך עמוק ואז עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. היא מיוחדת, היא מביאה מרחקים, היא מביאה קרוב, היא מביאה תפילה. אושרת באה ממקום של בירור אמיתי בחיים שלה. לא מתחמק מהזהות שלה. ישראליות עם השורשיות מאיפה שהמקורות שלה באו. אם היא תיצור את עצמה עד הסוף, בלי להתפשר, אז לכולנו תהיה בשורה גדולה. ובעצם אנחנו עכשיו זוכים לעזור, בעצם ליצור אותה, בשביל שהיא תיצור בשבילנו משהו חדש, לא רק בשבילנו, בשביל כל העולם. אני רוצה להזמין אתכם לקחת חלק חשוב במסע הזה. החלק הזה שמורכב משתי הצדדים שלי, ישראלית ואתיופית. אני הרבה זמן מנסה למצוא את המשהו הזה שיחבר ביניהם, ואני מרגישה שסוף סוף מצאתי. אז בעצם Headsstart מאפשר לי לבוא ולשתף אתכם, ולגרום לכם להיות חלק חשוב מהישראליות החדשה הזאת שאני מנסה ליצור. זהו. אז נשמח שתקשיבו. גם אתה שם, כן, סתם.